שלום לכולם, תודה על הבמה המכובדת, תודה רבה גם על ההכרה וההוקרה של הקיבוץ שלי ושל אנשיו, הקיבוץ שגדלתי בו, וזה שאנשיו היו והודם מהטובים והאמיצים שהכרתי. ביקשו ממני לדבר על הכרעות, אנסה לעשות זאת מהאישי אל הכללי, ובכמה כיוונים שאני מעריך שהם רלוונטיים לחיינו כיום. ועל אף המציאות הקשה והכואבת, אנסה לסיים בתקווה. את השבעה באוקטובר העברתי עם משפחתי בממ"ד, בבארי. בהגנה עצמית מהמחבלים שחדרו לקיבוץ ולבית. הרבה הכרעות היו שם, אבל בסופו של דבר, בעיקר המקריות והמזל הצילו אותנו. בחודשים שלאחר מכן, ההכרעות הפכו להיות דבר טרגי, בלתי נמנע ובלתי נסבל. ההכרעה הראשונה הייתה לקחת אחריות על הובלת המשפחה בניסיון להבין את גורל קרובנו ובכלל להבין את המצב החדש. הכרעה שגררה אינספור של החלטות נוראיות כמו מתי לקבור ואיך ואת מי ועם מי ולאיזה הלוויה להגיע ועוד. ואחרי שהסתיים פרק ההחלטות הזה בשיחות שלי על תפקידי במכינה עם אבישי, שהוא חבר, מנכ״ל החלוץ, המדרשה באורנים, העליתי בפניו את הבקשה, בשנה הקרובה אני לא רוצה לחזור למוקד קבלת ההחלטות. לא רוצה להכריע בעוד דברים מלבד מה שאני מכריע בו גם כך מתוקף הנסיבות. הבקשה הזו העירה בי תובנה. קבלת החלטות הדורשות הכרעה משמע להיות מוכן לשאת באחריות להחלטות האלה. ההכרעה מעמידה את מקבל ההחלטה בחובה לשאת אחריות. ולכן, מי שאינו רוצה לשאת באחריות, איננו מכריע. (מחיאות הכרעות הן דבר יומיומי. יש לנו אלפי הכרעות ביום. רובן שוליות לחלוטין. חיינו הם רצף של הכרעות. כל הכרעה שלנו מייצרת מציאות חדשה שמובילה אותנו להכרעות נוספות. לעתים הכרעות יומיומיות ופשוטות הופכות להרות גורל. למשל, ההחלטה הספונטנית להישאר בקיבוץ בארי בלילה בין שישי לשבת. הכרעה פשוטה ויומיומית שהתבררה בשבת בבוקר כאחת ההכרעות הגורליות בחיינו. לא הכרענו על נוכחותנו בבארי בזמן מתקפת החמאס, אבל ההכרעה להישאר הציבה בפנינו מציאות חדשה שלא יכולנו לצפות אותה. אולי אחרים יכלו. גם בה נאלצנו להכריע הכרעות קטנות, כמעט אינסטינקטיביות, שנבעו ישירות מהרצון הבסיסי לחיות. רמה אחרת של הכרעות הן הכרעות לנקוט פעולה לא ביחס לחיי האישיים או חיי משפחתי, אלא ביחס לאחרים. הרחבת האחריות מעבר לחובה המתבקשת. של אחריותי על חיי וחיי ילדיי ומשפחתי. אחריות מרחיבה לאחר דורשת הכרעה ערכית מורכבת יותר ואינסטינקטיבית הרבה פחות. כדי שהכרעה כזו תתקיים, ובוודאי כדי שתהיה מיידית וברורה מאליה, נדרשת הטמעה עמוקה של ערכי האחריות והערבות ההדדית. אנשי כיתת הכוננות בבארי, שקפצו בבוקר האירוע, הגנו על הקהילה בעודם משאירים את משפחותיהם מאחור בממ"ד. הם הכריעו בגבורה לפעול כך, מתוך אותו ערך של אחריות לקהילה שהיה טבוע בהם. משפחת קלמנזון מעתניאל, שהגיעה להציל בבארי תחת אש ותופת, וגם משפחת אלקרנאווי מרהט, שקפצו והצילו אנשים ממסיבת הנובה ואת איה מידן מבארי, וגם יאיר גולן ונועם טיבון וגיבורים נוספים שהכריעו נגיע להם. הכריעו <אח> לסכן את חייהם בעבור הצלתם של אחרים. קשה למנות את כולם. למרות ההרס, החורבן והאובדן הקשה של רבים מחברי הקיבוץ, אותם גיבורים הצילו חיים רבים מאוד. הכרעות אישיות אלה היטו את הכף בבארי. הן ראויות לכל ציון ושבח. הכרעות שנבעו מתוך תחושת אחריות עמוקה לזולת. במכינת רבין לא פעם נדרשתי לשאלה מה מרכיבי המנהיגות. כבר מזמן הגעתי למסקנה שיותר מהכל יכולת ההכרעה הערכית, כלומר ההכרעה בין ערכים שונים ולטיבת ערכים מועדפים, היא מרכיב ראשון של מנהיגות. היכולת להכריע בין ערכים שונים בהתבסס על סט הערכים שלך, תוך ויתורים ותשלום מחירים, זו בעיניי תמצית המנהיגות. המנהיגות דורשת מאיתנו להכריע לגבי, לא לגבי עצמנו אלא לגבי אחרים, לא לגבי ההווה אלא גם באחריות כלפי העתיד. לא רק המיידי והפופולרי או האישי והנוח, אלא להכריע באופן אמיץ ובראייה ארוכת טווח. יצחק שדה כתב בנוער שמה: "בבוא השעה אשלך עצמך על כף המאזניים, אשלך עצמך בכוח ובאומץ. זה יכריע, המאזן ישתנה". ההכרעה האישית לטובת הכלל, בכוח ובאומץ. הכרעות מנהיגותיות מתקיימות במציאות מורכבת, רבת פנים ורבת משמעויות. כשעל הפרק עומדים ערכים כבדי משקל. שם נדרשת הכרעה. אבל האם יש בכלל אפשרות שלא להכריע? האם אי הכרעה אינה למעשה גם כן הכרעה? האם גם היעדר מדיניות היא מדיניות? בהתבוננות במציאות הישראלית אנחנו חייבים לקבל את העובדה שגם היעדר הכרעה היא הכרעה וגם היעדר מדיניות היא מדיניות. העדפה של ערך ההישרדות האישית על פני מנהיגות ואחריות. העדפה של הייאוש והאימה על פני התקווה והאופק. העדפה של האדמה והמלחמה על פני האנושיות והחמלה. הן כולן הכרעות ערכיות, כלומר, הכרעות שדורשות העדפה ובחירה בין ערכים. לכן, אינני חושב שהמציאות שלנו נוצרה מתוך חוסר הכרעה. זו תהיה הנחה בלתי נסבלת למנהיגות. המציאות שלנו היא תוצאה של הכרעה לטובת הכאוס. <אז> משיכת זמן במקום קבלת החלטות היא פועל יוצא של מדיניות היעדר המדיניות. הכאוס והבלבול הם הערכים הנבחרים. הרצל קרא למנהיגים כאלו רבני התועלת הקרובה. מנהיגים המכריעים לטובת ערכים מיידיים, אנוכיים וקיצוניים על פני ערכים ארוכי טווח, בעלי אופק של תקווה וחזון. המציאות מאז השבעה באוקטובר ובימים אלו במיוחד מדגישה בפנינו כי ההנהגה הישראלית עומד בפני הכרעות על מהותה הערכית והמוסרית של מדינת ישראל לדורות קדימה. הכרעה בין ערך החיים והתקווה לבין המוות, המלחמה והייאוש. לכן המאבק להשבת החטופים אינו רק מאבק על חייהם של השורדים וקבורתם של המתים, אלא בדומה למאבק עבור הדמוקרטיה הישראלית, זהו מאבק ציבורי ואזרחי על דמותנו כמדינה ועל ערכי היסוד של החברה שלנו. ולסיום, הבטחתי תקווה. ההכרעה אולי החשובה ביותר שהייתה לי היא ההכרעה לחיות ולהאמין בטוב. להאמין בטוב שבאדם לאחר שראית את תאומות הרוע שבו. זוהי משימה קשה. ההכרעה להאמין באפשרות של אושר, הכרעה על תקווה. בספרו, מכתבים לידיד גרמני, כתב אלבר קמי כך: משימתנו הקשה הייתה ללכת בעקבותיכם במלחמה, בלי לשכוח את האושר, ומבעד לזעקות ולאלימות, ניסינו לשמור בלבנו את הזיכרון של ים מרהיב, של גבעה בלתי נשכחת, של חיוך על פנים יקרות. כשבוע לאחר ההתקפה האכזרית, דפוס בארי חזר לפעול. היו אלה אנשים שהכריעו עבור הקהילה שלהם להרים את הראש, לראות את האפשרות להמשך של חיים, להראות להם כוח, עמידה ותקווה. המשימה הקשה שלנו היא לשמור על צלם אנוש, על ערך החיים, על האפשרות של חירות ואושר עבור הכלל. גם כאן נדרשת הכרעה. לא לוותר במאבק, לעשות הכל ולהמשיך לפעול ולהאמין שהטוב אפשרי. תודה.